הבחירות בארצות הברית בפתח, והנה כל הדברים שאתם צריכים לדעת כדי להבין איך המנגנון המסובך הזה עובד ולמה יש סיבות לאופטימיות זהירה. שלום לכם, ברוכים הבאים לשומר סף מספר 270 לא פחות, ופעם ראשונה שאני עושה זום מעמדת השידור החדשה. ומי הוזמן לזום החגיגי הזה, אם לא שבע איש, ניסינו ביום שישי לברר, האם הוא זה שהיה אצלי הכי הרבה פעמים בשומר סף, ויש מצב, כי עשינו את כל המורי נבוכים לכל תיקי נתניהו. שלום למושי קוברסקי. ערב טוב גדי, ערב טוב לצופים. Long time no see, כלומר בזום, התראינו רק ביום שישי. אני רק להזכיר לכם נשכחות, מושיק הוא אחד מארבעה המייסדים של פרויקט 315, יחד עם גיא לוי, דוקטור עדי סבו ומשה מלל, עשו דבר ענק ובדקו את כל שרלטנות הפרקליטות בתיק 4000, דבר שנשפך עליו הרבה דיו, ואתם יכולים לחפש את מורה נבוכים עם מושי קוברסקי לתיק 4000. פה בין סרטוני שומר סף בתקופה היא העתיקה שהצטלמתי על רקע ארון, ואף אחד כבר לא זוכר את זה. מושיק, לפני שאנחנו מתחילים בשיחה, אני רוצה לנסות על צופנו את גרסת הבטא של הסרטון הבא. שומר סף השתדרג, וזה בזכותכם, כי זה הסוד. עם שקל אחד ביום, אתם יכולים להחזיק היום כלי תקשורת שמשמיע את הקול שלכם. עמדה חדשה, שלוש מצלמות, עריכה, הפקה, צוות שלם עובד בזה, ואנחנו רק התחלנו. אנחנו נהיה המגפון שלכם, עם שקל אחד ביום. לינק מתחת ומעל הסרטון. וגם אם תרצו בשנקל, אתם יודעים, אנחנו לא נעשה מזה עניין ונתנגד או משהו. אז סיבת התכנסותנו, והדבר שנדברנו שעליו נדבר, היה הבחירות בארצות הברית, כיוון שמושיק הוא מומחה בעיבוד נתונים, וכאן הנתונים הם מאוד משמעותיים, ואני בתור אזרח אנלוגי בעולם דיגיטלי, איש של שיטות איכותניות, זה לא הפורטה שלי ואני אשמח ללמוד, אבל מאז שנפגשנו וסיכמנו על המפגש הזה, אז הייתה תקיפה באיראן. באותו לילה, מושיק, אני אספר רק לזה, ישבנו, זה כבר היה בזמן הארוחה שהיה שריפה, שדיברו על איזה שריפה באיראן, ואמרנו, זה שריפה או שהתחילה התקיפה, ואז לא היה על זה תוספות, ואמרנו, אוקיי, כנראה באמת שריפה, והנה זו הייתה תקיפה. תשמע, מושיק, היה לי פרק סוער מאוד עם מייק דורן בפודקאסט הלועזי שלנו, על האם התקיפה הייתה מה שציפינו לו, האם אפשר להסתפק בזה, האם עומד לבוא משהו יותר גדול, או האם מה שקוראים אצלנו זה היה דרדלה. מה אתה אומר? תראה, אני אשתף אותך שאני לחלוטין לא הייתי משוכנע בכלל שתהיה תקיפה לפני הבחירות בארצות הברית, וזה מתקשר לנושא שאנחנו דנים. היה לי דיון די סוער עם מישהי שהיא מכירה של שתינו, כאשר אני טענתי שיש סיכון גדול מבחינתנו לעשות את זה לפני הבחירות, כי זה עלול להרער מערכת שהיא מאוד מאוד על הקצה, מערכת הבחירות, ומבחינתנו כמה שאנחנו רוצים לעשות את הדבר הזה ולתקוף באיראן, המטרה הגדולה חייבת להיות הפלת המשטר באיראן. ולצורך הפלת המשטר באיראן אנחנו חייבים ממשל חדש בארצות הברית, אני חושב שעל זה אין ויכוח. וכל דבר שעלול לסכן כרגע עלייה של ממשל חדש בארצות הברית, הוא דבר מאוד מאוד מסוכן. ויש סיכון שהתקיפה, ואני דווקא חשבתי בהיבטים הפוזיטיביים, והיה וממשל ביידן באופן בלתי אופייני יסייע לנו בתקיפה הזאת, וייסה על גלי ההצלחה, אז אנחנו עלולים במידה מסוימת להפסיד בגדול, לנצח בקרב ולהפסיד במלחמה. ולכולם ברור. עכשיו, זה לא דבר שמישהו... כלומר, רק להסביר שלא איבדנו את חוט מחשבתך, אם ממשל ביידן היה רוכב על הצלחה, זה היה עשוי לעזור לו אלקטורלית. בדיוק. אני אומר בסוגריים שעל פי הבנתי את ממשל ביידן, הפייסנות כלפי איראן זה הקו המנחה של המדיניות שלהם במזרח התיכון. אתה יודע, זה נורא קשה לשכנע אנשים פה בדבר הזה, כי זה כל כך לא אינטואיטיבי, וזה גם כל הזמן מה שהם לא אומרים. היה לי ויכוחים עם אנשים, אתה יודע, שאמורים להתמחות בדברים כאלה,
אני לא רוצה להזכיר שמות, אבל גם באולפן של ברדוגו, גם בטוויטר, במקומות אחרים, שאתה אומר להם את זה, הם אומרים, איך זה ייתכן? זה לא יכול להיות. אבל באופן עקבי, מה שהממשל הזה מנסה לעשות, הוא ליצור ארכיטקטורה חדשה במזרח התיכון, שתשלב את איראן. הם קוראים לזה ככה, regional integration, את מי צריך to integrate. אין פה, כולם integrated, חוץ מאיראן. אז כך שהשקפתי בעניין הזה אני שהסיכון... מסכים, אבל אתה יודע, בדברים האלה יש דברים שאי אפשר לצפות. נניח שהיית תוקף משהו מאוד קריטי למשטר האיראני, ובתגובה הם היו עושים משהו משוגע ותוקפים נושאת מטוסים אמריקאים. ואז האמריקאים כבר היו מגיבים לא בגללך, אלא בגללם. והתוצאה של דבר כזה, אנחנו לא יודעים לאן זה היה מוביל. אז אני אומר, היה לנו עוד 10 ימים עד הבחירות, מושיק, הייתי ולכן... קונה את האפשרות הזאת בשתי ידיים שהאיראנים יתקפו נושאת מטוסים כן, אבל אמריקאים. יכול להיות שדבר כזה היה מביא לניצחון אלקטורלי של הממשל הנוכחי, ואז אתה מפסיד בגדול. אז לכן כל הדבר הזה אמרתי, 10 ימים לא ישנו לכאן או לכאן, הלגיטימציה שלנו תישאר, ויום אחרי הבחירות, אז אפשר לפעול. עכשיו, בת שיחתי לא הסכימה איתי, וראתה סיכון מאוד גדול שאם אנחנו נחכה עד אחרי הבחירות, וחס וחלילה ייבחרו הדמוקרטים, אז יכול להיות שנאבד את ההזדמנות הזאת לנצח. וגם לזה יש היגיון. אז לכן אני בכלל לא הייתי בטוח. למעשה מה שנלקח כאן, ופה אני מגיע לשאלה שלך, מה שנלקח כאן זה בעצם דרך האמצע. כי בדרך האמצע עשינו את התקיפה, יצרנו למעשה את הקורא לסייע למשטר האיראני, כי באיזשהו שלב או שהוא יצטרך להגיב או שהוא יישאר עם יכולות מאוד מופחתות, אבל מצד שני לא הרערנו את האקוויליבריום הזה של הבחירות, שזה מבחינתי היה דבר מאוד חשוב. אז נלקחה פה דרך אמצע, שאני חושב שהיא דרך אמצע חכמה בנסיבות הקיימות, ושוב, אני מביע פה את דעתי הפרטי, אף גורם מדיני בישראל לא יגיד שנושא הבחירות בכלל הוא נכנס פה לשיקול שלו, כי אנחנו הרי לא מתערבים בבחירות בארצות הברית, אז זה לא יאמר במסדרונות, אבל זו דעתי שיש חלק לשיקול הזה בהחלטה שנלקחה בסופו של דבר. עכשיו, לגבי התקיפה עצמה והמהות שלה, אז אנחנו כל יום מתגלים יותר ויותר נתונים, ואנחנו כולנו פה בחסדי הוול סטריט ג'ורנל וכל המקורות שמספרים לנו שפה פגעו במערבלים הפלנטריים, ופה פגעו במפעל הכתב"מים, ופה פגעו במרכזי הבקרה של סוללות ה-SA-300, ובתור מישהו אני מספר את עברי, בשנת 82 הייתי בזמן תקיפת צוללות הסוריות בבקה במלחמת שלום הגליל בשמיני ליוני 1982, ואני מכיר את כל הנושא הזה של פגיעה בסוללות, במרכזי בקרת אש של סוללות וכולי, זה כמובן היה בהיקף יותר קטן, אבל גם אז ה-SA-6 היוו איום מאוד גדול על חיל האוויר הישראלי, והסתבר שחיל האוויר הישראלי בעזרת מערכות מודיעיניות שהיה לי את הכבוד להיות חלק מהם, הצלחנו לנטרל בהצלחה מרובה מאוד, אבל זה היה מאוד קרוב לבית, 50 קילומטר מגבול הצפון, ואנחנו באמת מדברים על מבצע 1900 קילומטר מגבול ישראל, אין ספק מבחינה מבצעית, הישג שילמד בכל ספרי ההיסטוריה הצבאית. אני חושב שאנחנו רק בתחילתו של המהלך, אם באמת התוצאות של הבחירות, שזה הנושא הבא שאנחנו מדבר עליו, יהיו חיוביות מבחינת ישראל, אז יהיה לזה המשך, כאשר המטרה הסופית, מעבר לפגיעה הצבאית באיראן, היא לא תושג אלא אם כן משטר האייתולות ייפול. אני חושב שבמשחק השח הזה שהתחיל לפני שנה, סליחה, לא ביוזמתנו, ונעשו בו הרבה מאוד צעדים שהביאו אותנו לנקודה הזאת, זה לא קרה במקרה, אז המהלך הסופי, המט הסופי, זה הפלת המשטר באיראן. אתה צופה שהדבר הזה אפשרי רק במידה שממשל טראמפ נבחר. אין ספק, אין אז ספק. אנחנו, אז אם טראמפ מפסיד בבחירות, איראן בדרך להתגרען ואין בידינו לעצור אותה? לא, אז יש לנו באמת את האופציה הצבאית, במחיר של, שיכול להיות של... מחיר מדיני כבד, עם פחות תמיכה של ממשל אמריקאי. אנחנו יכולים לערער את המשטר באיראן על ידי מהלומות צבאיות, אבל יהיה לזה מחירים הרבה יותר כבדים. טראמפ, אנשים לא יודעים את זה, כאילו מוכרים להם סיפורים, טראמפ יצא מהסכם הגרעין,
איראן הגדילה מיד את כמות ההעשרה, כל הדברים האלה בדקתי אותם עם גורמים יודעי דבר שהיו אז מעורבים בכל הנושא הגרעיני. אני חושב שעשינו את זה אפילו ספייס בשעתו יחד עם השר יובל שטייניץ שסיפר לנו. מה שקרה זה שטראמפ הוריד את איראן על הברכיים מבחינה כלכלית, הוא הביא אותם למצב שהיה להם רזרבות של 4 מיליון דולר במטבע חוץ, והם היו על סף קריסה כלכלית אחרי יציאתו מהסכם הגרעין. להזכיר, הוא יצא מהסכם הגרעין במאי 2018, הוא היה נשיא עד ינואר 2021. בתקופה הזאת איראן לא העזה לעבור את סף ה-20% בהעשרה, ורוב ההעשרה הייתה ברמה נמוכה של 3-6%. רק אחרי שטראמפ הפסיד בבחירות, ומיד בינואר 21 הם התחילו להעלות את אחוזי ההעשרה לאזור ה-60%. זה קרה גם במקביל לעליית הממשלה בישראל, שכזכור, ממשלת השינוי, שכזכור הודיעה שהיא לא תפתיע את ארצות הברית. ובכך למעשה הממשל באיראן הרגיש חסין להעלות את ההעשרה שלו ל-60 ואפילו יותר, וכך הוא החל במרות שלו בגרעין. זאת כן, אומרת, וזה זו לא מדהים יציאה איך בהתקף. בזיכרון הקולקטיבי נחרט שהם התחילו להעשיר בגלל שטראמפ יצא מהסכם הגרעין, והסכם הגרעין היה מצוין. כל עיתונאי ישראלי יגיד לך את השטות הזאת בזמן שהם מסתכלים על הטיימליין, כפי שאתה נוהג לעשות, מושיק, אבל לי יש טבלה של רוברט גרינווי, שהוא איש מועצה לביטחון לאומי, או הפנטגון לשעבר, אני עוקב אחריו בטוויטר, הוא פרסם טבלה ו... נובמבר 2020, שם הם התחילו להעשיר במרץ. זאת אומרת, זה עוד לפני שביידן נכנס לבית הלבן. זה ברגע שהם ידעו שעומד להיות ממשל דמוקרטי, הם הבינו מה הם יכולים לעשות. אז בדיוק. במידה רבה אתה אומר, כן, וגם עוד הערה קטנה, דיברנו על זה שאיראן הייתה על סף קריסה כלכלית עם 4 מיליארד דולר בקופה, אז נכון שהיא היום עדיין סובלת מקשיים כלכליים, אבל היא יושבת עם מעל 100 מיליארד דולר בקופה, כתוצאה מזה שממשל ביידן נתן להם לייצא לסין נפט בצורה חופשית. מחירי הנפט עלו עקב המדיניות הפרוגרסיבית המטומטמת שממשל ביידן נקט של הפסקת הקידוחים, ובכך מחירי הנפט עלו. זה עוד שקר שמנסים למכור, שמחירי הנפט עלו רק בגלל נפט וגז, עלו בגלל המלחמה באוקראינה. מחירי הנפט עלו כמעט פי שתיים לפני שבכלל נורתה העירייה הראשונה באוקראינה. כן, ביידן היה נשיא במשך שנה לפני שהייתה המלחמה באוקראינה. בשנה הזאת מחירי הנפט עלו פי שתיים, הסנקציות מאיראן הוסרו במידה רבה, הם יכלו הם לא הוסרו פורמלית, הם פשוט לא נאכפות, וגם בדיוק. הם המשיכו, הם גם הפשירו נכסים איראנים בארצות הברית, הם הפשירו להם הרבה, אבל אתה צודק שאני ראיתי איזה ניתוח של FDD, של ה-Foundation for the Defense of Democracies, שאמר שבהערכה שמרנית 80 מיליארד דולר נכנסו לקופתם ממכירות נפט לסין. נכון, והם היום זה גם יושבים שינה על את כל ה... רזרבות. זה שינה את המאזן במזרח התיכון, כי זה הגדיל מאוד את האפשרות של סין לבחוש בו. זאת אומרת, זה וזה נתן להם, ככל שממשל ביידן נסוג ויצר פה ואקום, ככה נכנסו לכאן רוסיה וסין. וזה נתן לאיראנים כסף למכביר לתמוך בשלוחות שלהם, בחמאס ולחיזבאללה. וכעת כל אזרח איראני רואה מה קורה לכסף הזה כל פעם שמפוצצת איזה מנהרה בעזה או בדרום לבנון. כן. בסדר, מושיק, אז הרבה מאוד תלוי בזה שטראמפ ינצח, ומכיוון שאני מרגיש בטון שלך שאתה לא בדיכאון, אז אני מבין שאתה חושב שהסיכויים הם טובים. תראה, אני אתייחס לעובדות, אני אוריד רגע את הכובע של מה שאני רוצה, ואתה יודע מה אני רוצה, זה בערך מה שאתה רוצה, ומה שאני מניח שרוב הצופים שלנו רוצים. בוא נוריד את זה כרגע ונתייחס לעובדות. אני הכנתי קצת אינפוגרפיקה כדי להסביר, מערכת הבחירות בארצות הברית היא הרבה יותר מסובכת מאשר פה, כולנו שמענו הרבה את המילה אלקטורים, אנחנו כל יום מתפרסם סקר אחר, פה במישיגן, פה בפנסילבניה, פה בנבדה, והמאזין שלא שוחה בפרטים, הוא הולך לאיבוד עם כל הדברים האלה, ולא יודע מה התוצאה, אז אני עשיתי קצת אז סדר. לפני שאנחנו צוללים לאינפוגרפיקה, רק תן לי להגיד כמה דברים כלליים למי ש...
לא מצוי בתמונה הכללית של הדבר ומה אומרים המושגים. השיטה האמריקאית יש בה אלמנט חזק של winner takes all. הבחירות לנשיאות מתבצעות ככה שלכל מדינה בהתאם למספר תושביה יש משקל בתוצאה הכללית באמצעות האלקטורים שהיא שולחת. מדינות גדולות יכולות להיות להם עשרות אלקטורים, מדינות קטנות יכולות להיות להם אלקטורים בודדים, אבל מרגע שמועמד מסוים מנצח במדינה הוא מקבל את כל האלקטורים שלה. הנשיא שבסוף נכנס לבית הלבן, או המועמד שזוכה ונכנס לבית הלבן, הוא מי שיש לו רוב באספת האלקטורים שנקראת ה-Electoral College. אם כן, השיטה היא באופן מאוד דרמטי שונה משלנו, ולכן הרבה מאוד פעמים קורה, בעיקר בזמן האחרון, הרבה מאוד אולי מוגזם, אבל קורה לא מעט, שלנשיא, אם סופרים את כל הקולות למועמד, יש רוב בציבור, אבל אין לו רוב ב-Electoral College, בגלל שנגיד אם אתה זוכה בהפרש קטן ב... קליפורניה, כמה אלקטורים יש בקליפורניה, מושיק? תכף נראה את זה בתמונה. עשרות. עשרות. אז מספיק שאתה בוחר אחד היה יותר בקליפורניה, וכל האלקטורים הולכים לטובת נשיא מסוים. אז אתם מבינים איך יכול להיות שהנשיא הזה אין לו, שהנבחר שיש לו רוב ב-Electoral College, לא בהכרח יש לו רוב בציבור. כן. טוב, אז אתה רוצה שאני אתחיל כן, באינפוגרפיקה? אני בבקשה, חושב שאחרי שתף. זה הכל יהיה ברור. אז אני אשתף את המסך ונצא לדרך. כן, בוא נראה, רואים את המסך? כן. נהדר. הנה, טוב. קליפורניה, 54 אלקטורים. הנה... 54, ורק שנייה, אני אשקיט את הטלפון שלי. כן. טוב, אז מה שהכנתי לכם פה היום זה בעצם את מפת האלקטורים, שאתם רואים כאן את כל מדינות ארצות הברית, כאשר כל מדינה לידה מופיע המספר של האלקטורים, אנחנו רואים שהמדינה בעלת מספר האלקטורים הגדול ביותר, לא מפתיע, היא קליפורניה עם 54, אחריה טקסס עם 40, ניו יורק עם 28, ועד מדינות קטנות מאוד כמו ויומינג, שהיא מדינה של סך הכל 170 אלף איש, אז יש לה שלושה אלקטורים, סאות דקוטה, נורת דקוטה, מדינות מאוד קטנות, יש להם מספר קטנות לא מועט. בגודל הפיזי, חלק מהן ענקיות, אבל כן, קטנות כן. בתושבים, חלק מהמקומות האלה פשוט לגמרי ריקים, ממי שמכם בילה בנסיעה בארצות הברית, זה חוויה מהממת, אתה יכול לעבור מאות קילומטרים בלי שיש שם שום דבר חוץ מטירס. כן. אגב, אני לא יודע אם כולם יודעים את זה, אבל המספר הוא לא לגמרי פרופורציונלי למספר התושבים, אלא יש איזשהו בייס מסוים של פלוס שתיים למדינות קטנות. זאת אומרת, מספר האלקטורים זה כמו מספר חברי בית הנבחרים ועוד מספר חברי הסנאט. אז יש בעצם שלוש, זה אחד ועוד שתיים. כן. והיום יש חבר בית נבחרים אחד ושני סנאטורים, לכן המספר הוא שתיים. סך הכל, כשאנחנו מסכמים את כל האלקטורים בטבלה, אנחנו מגיעים למספר הקסם של 538. יש 538 אלקטורים שאנחנו רואים כרגע, וכדי לנצח, כדי לזכות ברוב, מתוך 538 צריך 270. 270 electoral votes needed to win. תזכרו את המספר הזה, 270, הוא מספר מאוד חשוב. בליל הבחירות, ברגע שמועמד מסוים מגיע ל-270, זהו, המשחק נגמר, אפילו שלא נספרו כל הקולות. אנחנו יודעים שאין שום סיכוי למועמד השני לעבור אותו. עכשיו, יש מדינות, כמו קליפורניה למשל, שאנחנו יודעים די בוודאות שהדמוקרטים יזכו, ולכן המדינה הזאת מסומנת במפה כמדינה כחולה. יש מדינות שאנחנו יודעים בוודאות מושלמת, שהרפובליקנים יזכו, כלומר טראמפ, מדינות כמו איידהו למשל. אין שום סיכוי שמועמד דמוקרטי ינצח שם, ולכן המדינה הזאת מסומנת במפה בצבע אדום. ואם סופרים את כל המדינות הכחולות והאדומות, אנחנו מגיעים למספרים שלמעלה. כלומר, כבר עכשיו ידוע שטראמפ יקבל לפחות 219, וקמלה להאריס, אלא אם כן יהיה איזושהי מפלה גדולה באותו ערב, תקבל 226, זה בוודאות.
מה שמשאיר לנו מתוך אותם 538, 93 קולות שהם כרגע הטוס-אפס, זאת אומרת הם כרגע פתוחות, אנחנו לא יודעים למי הם ייפלו. וה-93 אלקטורים האלה מתחלקים על 7 מדינות, סך הכל 7 מדינות, ולכן המועמדים מבלים את רוב זמנם בימים אלה, שהם נעים כמו פורפרות בין 7 המדינות האלה, כי רק שם תיקבע תוצאת הבחירות. אין שום משמעות אם הם ישיגו עוד 100 אלף קולות בקליפורניה, זה לא ישנה את התוצאה הסופית של קליפורניה כהוא זה. ולכן הם הולכים רק למדינות האלה. זה אחת המגרעות של השיטה דרך אגב, מכיוון שתושב במדינה שהיא לא מדינת מפתח, הוא מרגיש שהוא במידה רבה מודר מהתהליך, המועמדים לא באים בכלל לדבר איתו, אתה לא מעניין אם אתה יושב שם. אחת השיטות הגרועות בשיטה האזורית, שזה בעצם מה שיש כאן, אחת התוצאות הגרועות. אז נזכיר רק את המדינות, וויסקונסין, מישיגן, פנסילבניה, נורת קרוליינה, ג'ורג'יה, אריזונה ונבדה. לכן אנחנו נכון, שומעים פה כל כך הרבה על פן. המהדרים נותנים בהם סימנים, ותזכרו את זה ככה, אפשר לחלק אותם לשלוש קבוצות. יש קבוצת המדינות הדרומיות, נורת קרוליינה וג'ורג'יה, שהן נעות בדרך כלל די ביחד, לאותו כיוון, וזה 32 מתוך ה-93. יש את המדינות המערביות, אריזונה ונבדה, שהם 17 אלקטורים, ויש את מדינות חגורת הפלדה, או כמו שנקראת בשנים האחרונות חגורת החלודה, רסטבלט, שהם מכילים ביחד 43 אלקטורים, זאת אומרת 43, 32, 17. זה המספרים שביחד מסתכמים ל-93. אני אתן עוד הערה קטנה, מושיק, ברשותך, אני לא יודע אם אתה תגיע לזה או לא, אבל נשים פה כוכבית, שבמישיגן אתם שומעים הרבה על דירבורן, עיר שיש בה רוב מוסלמי, אבל במישיגן קמלה האריס משקיעה לרצות את המצביעים המוסלמים, ואילו בפנסילבניה המצביעים היהודים הם מספר מספיק כדי להכריע את הכף לכיוון זה או אחר, הם הרבה, מספר יותר גדול מההפרש שבאמצעותו ניצח ביידן בבחירות האחרות. אז היהודים פה, נגיד אם היהודים פתאום יבינו מה זה קמלה האריס, אז פנסילבניה הולכת לטראמפ, נגיד. אז אחרי שהבנו את התמונה ואיזה מדינות משחקות תפקיד, אז בואו נראה את תמונת הסקרים בכל אחת משבע המדינות האלה, כפי שהוצאתי אותה לפני חצי שעה, מאתר שלדעתי הוא המקצועי ביותר והמסכם ביותר, שנקרא Real Clear Politics, RCP, ומה שהם עושים שם, הם לא עושים סקרים משלהם, אלא הם משקללים את כל הסקרים שנעשו בשבועיים האחרונים, נניח במדינה מסוימת, ועושים סוג של ממוצע רץ, זאת אומרת כל יום ברגע שנכנס סקר חדש, זורקים את הסקר האחרון ומוסיפים את הסקר החדש, כך שהממוצע הזה איכשהו משתנה, הוא גם עושה, מייצג איזשהו מומנטום, ואפשר לראות את הכיוון לאן זה הולך. אז אם נסתכל עכשיו ב-RCP Average של המדינות, אז אנחנו רואים ככה, בכל שבע המדינות הממוצע כרגע הוא שטראמפ מוביל, במספרים שונים. הכי הרבה הוא מוביל בג'ורג'יה, 2.2, אריזונה 1.5, נורת קרוליינה 0.8, נבדה 0.7, פנסילבניה 0.6, וויסקונסין 0.2 ומישיגן 0.2. זה כרגע הממוצע של הסקרים בכל מדינה בשבועיים האחרונים. אני מדגיש שוב, המספרים האלה מבטאים הרבה סקרים, זאת אומרת אם יש הטייה לסקר מסוים, יש טוענים שרסמוסן למשל הוא נוטה לרפובליקנים, ולעומת זאת CNBC נוטה לדמוקרטים, אז הסקרים האלה מתמצאים ביניהם, אני לא יודע אם זה ממוצע רגיל או שהם ממצאים את זה לפי מידת אמינות או לפי כל מיני, יש להם אלגוריתמים משלהם, אבל בסופו של דבר זה המספרים. ומה שמעניין שהמספרים האלה לפני 3-4 שבועות היו שונים לחלוטין. קמלה האריס הובילה בכל המדינות האלה לפני 3-4 שבועות, עם המומנטום המטורף שהיא קיבלה אחרי שהיא החליפה את ביידן, עם הסיסמה שלהם של שהם the joy is back, השמחה חזרה, כן, והריקודים המטורפים של הסגן שלה והצחוק שלה והמחיאות כפיים, אתם ראיתם את זה בסרטונים,
זה עבד על האמריקאים תקופה מסוימת, תכף נדבר, אחרי שנדבר על המספרים, נדבר על הסיבות. בכל אופן, זה המצב של הסקרים היום. עדיין הכל בתחום טעות הדגימה, ולכן שואלים איפה האופטימיות. אז פה אני מכניס עוד נתון, והנתון הוא איך נראו הסקרים בנקודת זמן הזאת של 10 ימים לפני הבחירות, בדיוק אותם סקרים, אותן מדינות, לפני 4 שנים. ופה באמת מתגלה תמונה מדהימה. לפני 4 שנים, אלה המספרים שהיו, הרי אז היה ביידן מול טראמפ, ואנחנו רואים שלפני 4 שנים, בכל אחת מהמדינות האלה, למעט ג'ורג'יה, ששם טראמפ היה לו יתרון קטן של 0.4, ביידן הוביל בגדול. במישיגן הוא הוביל 9%, לפי הסקרים, כן? בוויסקונסין 5.5%, אני זוכר סקר של ABC, שבועיים לפני הבחירות, שהוא מפגר בוויסקונסין טראמפ מול ביידן 18%, כן, 18%. מה נגמרו התוצאות באותן מדינות לפני 4 שנים? ואני כרגע, לכל אלה שתמיד כותבים לי, אבל זה לא אמיתי, היו זיופים וכולי, עזבו רגע את נושא הזיופים, לא מעניין כרגע, היו, לא היו, אני מאמין שגם היו, אבל זה לא רלוונטי. מה התוצאות הרשמיות שהוצהרו בכל אחת מהמדינות האלה? וכאן אתם רואים את התוצאות של בחירות 2020. שימו לב, וויסקונסין, שסקר של ABC נתן 18% יתרון לביידן שבועיים לפני הבחירות, הוא זכה לפי התוצאות הרשמיות בהפרש של 0.7. כשהממוצע של ה-RCP באותה נקודת זמן היום, לפני 4 שנים, היה 5.5. פנסילבניה, ביידן לקח ב-2.8, הממוצע היה 9. בכל אחת מהמדינות האלה אנחנו רואים שהסקרים לא ביטאו את התוצאות הסופיות. התוצאות הסופיות היו טובות יותר היו טובות יותר לטראמפ, זאת אומרת, רעות. אתם מבינים מה אני אומר? טראמפ שהפסיד. כן, מושיק, דיברו אז הרבה על התופעה שקשורה בסקרים, שקראו לה The Shy Trump Voters, שזה מצביעי טראמפ הביישנים, שמכיוון שטראמפ בוזה על ידי התקשורת, אז הם, לפי התיאוריה הזאת, נטו להגיד לסוקרים משהו אחר, כי הם התביישו. אם זה ההסבר, קודם כל, האם נראה לך שזה הסבר מרכזי? ושנית, האם ההסבר הזה עדיין תקף, או שעכשיו, לא יודע, נראה, מתחיל להיות בושה להצביע לאריס גם? אז ככה, קודם כל, זה אפקט אחד, והוא בפירוש לפני 4 שנים היה בולט מאוד, היה הטיית בושה. אני קורא לזה גם הטיית פחד, כי בארצות הברית וגם אז, ואני חושב שבמידה מסוימת גם היום, אנשים מפחדים שאם הם יענו לסוקר, שהוא בוודאות יודע את השם שלהם, אבל הם לא יודעים ממי הם מדברים בטלפון, אז מחר יכול להתגלגל שהם מצביעי טראמפ, וזה יגיע ל-PTA איפה שהם חברים בבית ספר של הבן שלהם, ולעבודה שלהם, ולחוגים החברתיים שלהם, והם עלולים להיות PTA מוזרים. זה, בארצות הברית יש לכל בית ספר, יש ועד כזה של ההורים והמורים, זה Parents Teacher Association, כן. כן, יש, היה פעם שיר מפורסם, The Harper Valley PTA, בתקופה שלנו, זה... לא מכיר. לא מכיר? לא. שלח אחר כך את השיר ידוע. אז כן, יש את הטיית הפחד הזאת, אני חושב שהיא במידה מסוימת גם קיימת, עדיין, אנשים פחות פוחדים להגיד שהם תומכים בדמוקרטים מאשר ברפובליקנים. אולי קצת פחות השנה, בעיקר בגלל, אני קורא לזה האילון מאסק אפקט. זאת אומרת, אנשים כמו אילון מאסק, כמו ביל אקמן, שתומכים בגלוי בטראמפ, במידה רבה נותנים לגיטימציה לאנשים מן השורה, לומר שהם אכן תומכים בטראמפ. אז זה מקטין את האפקט של הסילוף מקטין של את האפקט, הסקרים. עדיין קיים. יש עוד אפקט מוזר בביצוע הסקרים בארצות הברית, כדי ליצור את המדגם, אז הם מסתמכים על, הם אומרים, אנחנו חושבים שיש יחס מסוים בין דמוקרטים לרפובליקנים לאינדפנדנט, ולכן אנחנו נבדה את המדגם, ניקח X אחוז דמוקרטים, X אחוז רפובליקנים, X אחוז אינדפנדנט. רק שלא בטוח שהמספרים האלה הם עדיין תקפים, ואז יוצא מצב שברגע שאתה קובע מה האחוזים האלה, וכל סוקר קובע את האחוזים לפי ראות עיניו, אז אתה בעצם משפיע, יוצר הטיה בסקר שלך. אז
אני חושב שעדיין הפערים בין הסקרים לעומת תוצאות האמת הם יהיו לטובת ביידן, זאת אומרת הסקרים מראים תוצאות יותר טובות לביידן מאשר מה שיהיה בסוף, ואם זה אכן יקרה, אפילו במידה קטנה, אז טראמפ עשוי לזכות בכל 7 מדינות המפתח, ואז הוא יגיע למספר של 312 אלקטורים, שזה לעומת 270. זה כמובן לא נביא ולא בן נביא, ויכול להיות שאני אתבדה והתוצאות תהיינה אחרות לגמרי, אבל זאת התחושה. מבחינה איכותית אתה גם יכול לראות את זה כשאתה פותח ב-RCP, הדף הראשון כשאתה פותח את האתר, אתה רואה הם כל יום עושים אסופה של מאמרים, ופעמיים ביום מחליפים את המאמרים האלה, יוצרים כאילו סוג של לוג כזה, ואתה יכול רק להתרשם מהכותרות לאן הדברים הולכים. שאומרים לך פחד ופניקה במטה הדמוקרטיים, ומצד שני טראמפ חוגג את ניצחונו, זה הכל כותרות של מאמרים אמיתיים שאתה קורא היום אחרי הצהריים, אז אתה יכול במבט אחד על זה לחוש מה הווייב הציבורי, ואני כבר ראיתי וייבים שונים בעבר. מושיק, אנחנו צריכים את המספרים לפנינו, כי בואו נעשה כן, אולי הפסקה מה... לא, לא, אפשר לחזור, אפשר לחזור. אז נראה את זיו פניך. כן, עוד הערה אחרונה, ברשותך גדי, או שאתה רוצה אולי לעשות את זה יותר מאוחר, לגבי הסנאט ובית הנבחרים? כן, בבקשה. אז בארצות הברית לא מספיק לזכות בנשיאות, אם אתה רוצה להיות נשיא שבאמת יכול להשפיע, אז יש לך גם את הצורך לזכות בעוד שתי מערכות בחירות, אחת זה לסנאט ואחת זה לבית הנבחרים. שני המוסדות האלה ביחד נקראים הקונגרס, כך שיש פה לפעמים בלבול, שאומרים הקונגרס מתייחסים לבית הנבחרים, אבל לא היא. זה the Senate, the House, together they are the Congress. עכשיו, הסנאט הוא 100 חברים, וכאשר יש תיקו 50-50, הקול השולט זה הקול של סגן הנשיא. כרגע תמונת המצב היא שיש בסנאט 50 דמוקרטים, 48 רפובליקנים ושניים אינדפנדנט, שהם היו פעם דמוקרטים, אז הם די ספוילר מבחינת הדמוקרטים, אבל הם עדיין דמוקרטים. התמונה כרגע של ה-RCP, כפי שהיא מציירת אותה, זה של הרפובליקנים צפוי להיות בוודאות 51, לדמוקרטים 44, וחמישה הם כרגע פתוחים, עם יתרון קל לדמוקרטים בהם. זאת אומרת, יש סיכוי סביר שהרפובליקנים יזכו ברוב גם בסנאט, ובכך הם יהפכו אותו. היום מנהיג הסנאט הוא צ'אק שומר מיודענו, הסנאטור היהודי מניו יורק, שעלה לכותרות כשהוא הציע להחליף את הממשלה בישראל. אם צ'אק שומר יודח, כלומר הרפובליקנים יזכו ברוב של מעל 50, אז יהיה מעניין מאוד את מי הרפובליקנים יבחרו לנשיא הסנאט, את מיץ' מקונל הנצחי, רוקם העסקאות, או מישהו הרבה יותר נמרץ ממנו, אלא יש כמה מועמדים טובים. צריך להגיד גם, מושיק, על הסנאט, שבסנאט הקדנציה היא 6 שנים, ושכל שנתיים נבחרים רק שליש. זאת אומרת, הסנאט אף פעם לא מתחלף כולו. אז כשאנחנו אומרים שיש 51 בטוחים, אז קודם כל סופרים את השני שליש שלא זזים, כי הם לא עומדים לבחירה, וכל המשחק מתנהל על השליש שעומדים עכשיו לבחירה. יש הבדל גדול מאוד בבחירות, אם אתם נכנסים פעם למשרד של סנאטור או למשרד של נציג בבית הנבחרים, זה לא דומה. הסנאטורים יש להם צוותים גדולים, תקציבים גדולים, השפעה יותר גדולה פר בן אדם מאשר לנבחרים גם בוועדות. הסנאט הוא מוסד מאוד מאוד מרכזי בארצות הברית. נכון, וגם יש לו הרבה יותר השפעה על מדיניות חוץ, ומעבר לשליטה שלו על מינויים ומינוי שופטים ומינוי באישור כל המשרות שהנשיא מציע, כמו Secretary of State, Secretary of Defense, יש לו במקרה שלנו השלכה מאוד ספציפית על נושא שאנחנו כולנו מאוד ערים לו, וזה הנורמליזציה עם סעודיה, מכיוון שהסעודים קושרים לנושא הנורמליזציה של ישראל את נושא של הקמת ברית הגנה בינם לבין ארצות הברית, וברית הגנה בינם לבין ארצות הברית דורשת אישור של שני שליש מהסנאט, ועל כך נאמר שהדמוקרטים לו היו מביאים את זה, אז הם היו מוצאים את השני שליש הזה, כי לפחות חלק גדול מהרפובליקנים היו הולכים עם זה.
בעוד שאם הרפובליקנים יביאו את זה, אז לא בטוח שהם יצליחו לגייס את ה-16 או 16 או 17 נוספים דמוקרטים כדי שיתמכו בזה גם כן, אבל זה מאוד תלוי באמת מי המנהיג הרוב בסנאט, מי הסגן הנשיא, שהוא גם יש לו שליטה על הסנאט, אז זה חשוב, זה חשוב מאוד שלרפובליקנים יהיה רוב בסנאט. לגבי בית הנבחרים, התמונה שם היא כמובן הרבה יותר קשה לזכור, אנחנו מדברים על 435 חברים שהם מגיעים פרופורציונית מכל המדינות בארצות הברית לפי גודל המדינה, ושם כולם מתחלפים, זאת אומרת כולם עומדים לבחירה מחדש. כרגע המספרים הם ש... נראה... 200 מתוך ה... כדי להגיע לרוב עם 435 אתה צריך 218 כדי להגיע לרוב, לרפובליקנים מובטחים כרגע 201, לדמוקרטים 192, ו-42 הם כרגע בקטגוריה של טוסה. זאת אומרת מתוך ה-42 האלה הרפובליקנים זקוקים לעוד 17 כדי להשיג את הרוב, יש להם גם היום רוב. היום מנהיג הרוב, שהוא גם נקרא Speaker of the House, הוא למעשה מספר שלוש בהיררכיית ההחלפה של הנשיא, אחרי סגן הנשיא בא Speaker of the House. ההיררכיה, רק נסביר, זה מה קורה אם יש נבצרות, ובאמריקה נבצרות זה אמיתי, זה לא היועמ"שית מחליטה שמשהו. זה נבצרות, זה הנשיא חוטף סטרוק ולא יכול לתפקד, אז אחריו יש סגן הנשיא, ואם סגן הנשיא אף הוא חוטף סטרוק, אז אחריו יושב ראש של בית הנבחרים. סטרוק או בולט, היום זה כבר באופן סטרוק בולט. או בולט, כן. אז מייק ג'ונסון, שהוא הספיקר אוף דה האוס הנוכחי, הרפובליקני, דמות שלא הכירו אותה הרבה ומתגלה באמת כאדם אמיץ, אדם שמצליח, זה מאוד לא פשוט לנהל את הסיעה של ה-220 או משהו, חבר'ה שכל אחד בא ממחוז, הוא יודע שיש לו בדיוק שנתיים לעשות רעש, והם עושים הרבה רעש, הם הרבה פחות שקולים מהסנאטורים, מתארגנות שם סיעות, מי שעוד זוכר מבחירות 2010 לבית הנבחרים את ה-Tea Party, את סיעת מסיבת התה והמהומות שהם עשו, וגם היום יש את סיעת המגה, כל אלה שתמכו מגה, בטראמפ, כן. מגה, כן. צריך להגיד על זה, מושיק, אני אוסיף ברשותך, שכשמדברים על מפלגה בארצות הברית, זה לא מפלגה כמו אצלנו, שיש לה מוסדות מפלגה שמחליטות איך ייבחרו החברים, כי כל אחד מהמועמדים נבחר במחוז שלו. הוא לא מתחרה על קולות במקומות אחרים. בסנאט יש שני נציגים לכל מדינה, בבית הנבחרים יש מספר נציגים לכל מדינה לפי מספר תושביה. אז המדינה מחולקת למחוזות, וכל מחוז יש לו נציג, ובמחוז הנציגים צריכים להיבחר. אז זה לא זה שמישהו שונא אותך בטקסס, שאתה אוקזיו קורטז ואתה צריך להיבחר בניו יורק, זה לא מעניין אותך מה חושבים בצד השני של היבשת. כן. כן, ובגדול, בגדול אתה מדבר על מדינה של 325 מיליון, תחלק את זה ב-435 חברי קונגרס, אתה מקבל סדר גודל של 3/4 מיליון איש שבוחרים חבר בית נבחרים, להם הוא מחויב. קיצור, אתה לא יכול ללכת לבר מצוות של כולם, זה לא ילך. לא, זה 3/4 מיליון אזרחים, זה לא אומר שמצביעים, מצביעים זה בערך רבע מזה. בארצות הברית אחוז ההצבעה הוא מאוד נמוך יחסית לישראל. למרות שאתה יודע, אם אתה למשל במונטנה, מדינה מקסימה, אתה יכול ללכת לכל הבר מצוות של כולם, יש שם איזה... אני פעם הייתי שם באיזה סיור, והיינו אמורים לבקר את הקהילה היהודית בבילינגס, מונטנה, אבל בסוף לא ביקרנו אותה, כי הוא היה חולה. סיפור אמיתי, זה לא... כן. זה לא פנסיפול, כן. בוא נאמר ביום טוב, דרך אגב, הרבה מאוד קוראים לזה to be carried in the wingtails of the candidate. אם טראמפ יסחוף ויעלה את אחוזי ההצבעה שלו בקרב המועמדים, הוא במידה רבה גם יכול להשפיע על תוצאות הבחירות לסנאט ולבית הנבחרים, מועמדים שיבחרו בזכות זה שאנשים יבואו להצביע לטראמפ, ועל הצד ישימו פתק למועמדים הרפובליקנים לבית הנבחרים ולסנאט, ואם הוא זוכה בשני המוסדות האלה בנוסף לנשיאות, קוראים לזה סופר מג'וריטי. זאת
זאת אומרת, הוא למעשה יכול תיאורטית לעשות הרבה מאוד דברים, אחרת מקבלים קונגרס לעומתי וזה די סיוט, אנחנו זוכרים תקציבים שלא עברו, תקרת חוב שלא הועלתה, זה לא סיפור נעים, כמובן שזה סיפור יותר נעים אם בראש הנשיאות עומד מישהו כמו אובמה ואתה רוצה לעצור אותו כן. בכל מיני דברים, אבל זה הכל בראות המתבונן. זהו, אז זה פחות או יותר הסקירה שלי לגבי המספרים, ואפשר לרדת לניתוחים של למה הדברים קורים. אז שזה... בוא נדבר כמה מילים למה, כי אמרת שהייתה התלהבות אחרי הוועידה של המפלגה הדמוקרטית שקמלה האריס מונתה, ונזכור, אמריקאים, זה, לרבים מהם זה מאוד חורה, קמלה האריס לא נבחרה. בשיטה שהמפלגות האמריקאיות המועמדים מגישים את עצמם לפריימריז, וחברי המפלגה בוחרים את המועמד שלהם. חברי המפלגה בחרו את ג'ו הנשיא המכהן, זה לא היה צורך להתחרות בו, ואז פתאום עשו סוויצ'רו וג'ו הודח וקמאלה האריס מונתה. זה דבר אחר לגמרי, אז עשו מסביב לזה חגיגה, אבל לא היה זמן ולא הייתה אפשרות לעשות את הפריימריז. גם הפריימריז, לא ניכנס לזה, כמו הבחירות, מתנהלים במדינות. אי אפשר היה בדקה ה-90 לעכשיו להתחיל את כל השיטה מחדש ולהריץ אותה, וגם היו צצים לה בטח מתחרים. אז ההנהלה הבחירה שהמפלגה הדמוקרטית היא בעצם בסופו של דבר מכונה משומנת, שבשנים האחרונות מעמידה figurehead, מעמידה איזה בובת גרב, אני מגזים גרב, מעמידה איזה דמות שתייצג אותה באופן פורמלי או תיאטרלי, ובעצם לא תנהל את העניינים. מי שחושב שג'ו ביידן ייצב את כל המדיניות כשהיה לו כל הצוות של אובמה, אובמה עצמו נשאר בוושינגטון, זה לא מה שקרה, וראינו את זה. כי כשאלה החליטו להדיח את ביידן, אז חבורת אובמה, פלוסי, שומר, הם עושים מה שהם אומרים בסוף. אבל אתה יודע, גדי, הם יכלו בכל אופן, ברור שהם לא יכלו לקיים פריימריז בתקופה כל כך זמן קצרה לפני הבחירות, אבל היה להם אפשרות לעשות משהו שלפחות למראית עין ייראה יותר דמוקרטי. יש למפלגה הצבעה בוועידה. הדמוקרטית את הסופר דלגייט, הסופר דלגייט שהם לכאורה אמורים להיות זקני, כאילו כל מיני אנשים מכובדים בתוך המפלגה, יכלו לקיים בפירוש סבבי הצבעה בתוכם, כמו שבאנגליה עושים כשממנים ראש ממשלה, שזה קורה הרבה, והיו כמה מועמדים שלדעתי היו יכולים לעשות לטראמפ הרבה יותר צרות, אנשים כמו גווין ניוסם, מושל קליפורניה, או ג'וש שפירו, היהודים, מושל פנסילבניה. באופן כללי, אתה יודע, בארצות הברית בדרך כלל יש שלושה סוגי נשיאים, סנאטור שהגיעו לנשיאות, או מהסנאט, או ממשרת מושל, או מהצבא. טראמפ היה אאוטלייר לחלוטין בזה שהוא היה איש עסקים, בדרך כלל זה לא קורה, לא מגיעים אנשים לגמרי מחוץ למערכת. אבל כשאני משווה, בדרך כלל נשיאים מוצלחים יותר כאשר הם באו מהמושלות ולא מהסנאט, כי מושל הוא למעשה נשיא בזעיר אנפין, יש לו בתי קונגרס שהוא צריך להתמודד איתם, הוא מכיר את השיטה, הוא למעשה נשיא של המדינה שלו, למעט ענייני חוץ. בעוד שסנאטור, מה עושה סנאטור? סנאטור יודע לדבר, סנאטור יודע להיבחר ולעשות דילים פוליטיים. כזה היה ברק אבל אובמה. לעשות דילים פוליטיים זה לא דבר קטן פה, כי סנאטורים ותיקים מעורבים במעמקי השלטון, סנאטורים גם רבים מהם נכנסים ויוצאים אצל הנשיא, שתמיד זקוק להם, הם עוסקים גם במינויים אחרים, הם יושבים בוועדות רגישות, חלקם הוועדה המסווגת למודיעין, הוועדה לסיוע חוץ, הוועדה שמטפלת בעניינים משפטיים. זאת אומרת, גם הם, אתה יודע, הם לא, זה לא ידע ככה שהם יש להם, פטפטנים. אבל עדיין יש הבדל בין רמה של פיקוח לבין רמה של ביצוע. ואתה רואה את זה, קלינטון היה מושל, הוא היה מושל מדינה קטנה, אבל הוא היה מושל מדינת ארקנסו. אז הוא הצליח בנשיאות שלו לעשות דילים עם הקונגרס. אובמה שבא בתור סנאטור, שלא היה לו שום ניסיון ביצועי, לא הצליח עם הקונגרס הלעומתי שמ-2010 הוא עבד מולו.
ולכן כל הנשיאות שלו בשש השנים האחרונות הייתה די נשיאות עקרה, והוא נכשל בהרבה מהדברים שהוא רצה לעשות. גם ביידן, נשיא שבא אחרי קריירה של עשרות עשרות שנים בסנאט, האריס היא בקטגוריה הזאת של סנאטורית, וזה... וצריך לזכור, האריס פעם אחת עמדה לפריימריז ב-2020. היא תוכננה לי איזה 16 או 11 מועמדים, היא היא נפלה פרשה ראשונה. ראשונה, היא פרשה ראשונה ראשונה הייתה. מכיוון שלא הייתה לה שום תמיכה. ראיתי רק לא מזמן את טולסי גאברד, שהייתה אז דמוקרטית, היא עכשיו תומכת של טראמפ, היא הייתה חברת בית נבחרים, ולפני זה הייתה אשת צבא. היא רמסה את קמאלה האריס בפריימריז, ואולי כדאי להזכיר על מה. קמאלה האריס הייתה התובעת הכללית של מדינת קליפורניה, המדינה הגדולה ביותר בארצות הברית, היא הייתה תובעת דרקונית. היא סירבה להתיר עדויות מזכות למישהו שהיה נידון למוות. היא השאירה אנשים בכליאה אחרי זמנם כדי שיעשו עבודות שירות. היא דווקא עכשיו, היא כאילו פוליטיקה של הזהות ומיעוטים וכל זה, היא הייתה דורשת עונשים חמורים מאין כמוהם על עישון ג'וינט. זאת אומרת, מדובר פה, עכשיו עשו ממנה מועמדת, אתה יודע, היא כל כך הרבה פעמים הפכה את אורה לפי מה שהשתלם באותו רגע. זה ממש כן. מועמדת ללא עמדות. תמיד זה התרומה יאיר היחידה לפיד. שהשאירה מהקמפיין שלה לנשיאות, זה היה בעימות האחרון שהיא השתתפה בו, היא האשימה את ג'ו ביידן שהוא גזען. ואז אחרי זה, כן. וזה קטע שמצטטים לה, כן, אבל זה לא הפריע לו בשם פוליטיקת הזהויות, ה-DEI הקדוש, להזמין אותה להיות הסגנית שלו. אבל תראה, תראה, הקמפיין שלה, זה באמת קשה מאוד להבין, אלא אם כן אתה יורד לנבכי היכולת האינטלקטואלית הרדודה שלה, להבין מדוע היא עשתה את הטעויות האלה. כשאתה בא לטאון הול ב-CNN, ואתה יודע שישאלו אותך את השאלה, מה הטעות הכי גדולה שעשית, כן, החולשה שלך, זה שאלות ששואלים תלמיד שהולך להתקבל לבית ספר תיכון והיא לא יודעת, לא הכינה את התשובה שלה מראש ונאבקת אבל כדי תספר מה להסביר היא כן למה... אמרה, כי זה היה כל כך מגוחך. כן, תספר מה שהיא אמרה. היא שאלו אותה, איזה חיסרון היית אומרת שאת מביאה לתפקיד? אז היא אמרה משהו, אני עושה פרפרזה, אבל זה התוכן הוא זה. היא אמרה, החיסרון, רבים חושבים שהוא בעצם יתרון, וזה שאני נוהגת להתייעץ עם הרבה אנשים. זאת אומרת, מילא היית עושה, הרי מה התשובה הסטנדרטית של אנשים שרוצים לשבח את עצמם כששואלים אותם על חיסרון שלהם? אומרים, אני פרפקציוניסט. אבל כן. אפילו משהו ברמה הזאת לא היה לה, היא כאילו הפכה את זה מיד ליתרון. זה היה מביך עד כדי כך שגם ב-CNN שחטו אותה. אבל מושיק, מה שמעניין אותי לשמוע את ההסבר שלך, זה מה קרה לגל של האהדה שהיה לה אחרי הוועידה הדמוקרטית. ג'וי, חזרה השמחה, הסומק לה לחיים, זה הכל כמובן מטאפורה, קונטרסט לגופה המהלכת. אז זה החזיק הגל כמה שבועות. התנפץ, הגל התנפץ מול סלעי המציאות הקשה שהאמריקאים עומדים מולה, ופה צריך להזכיר את השילוש הקדוש של הדברים שבאמת מפריעים לבוחר האמריקאי, וזה לא עניינים גיאופוליטיים, למרות שזה מוסיף או מוריד מהכבוד העצמי שהם חשים במדינה שלהם, אבל הדברים שבאמת מפריעים להם בחיי היומיום זה האינפלציה הדוהרת, הפשע, ובעיית ההגירה והגבולות, שזה שלוב, זאת אומרת ההגירה והגבולות משפיעים גם על האינפלציה וגם על הפשע, והם יודעים שהם משקרים להם, הם יודעים, הם מרגישים את זה בכיס שלהם, הם מרגישים את זה ברחוב, בפשע שמשתולל ברחוב, הם יודעים שהמפלגה הדמוקרטית במשך שנים הריצה קמפיין של, זה נקרא Defund the Police, לשלול תקציבים מהמשטרה, להפוך את המשטרה לרזה, להפנות את כל הכסף לשיקום ולפעולות רווחה על מנת שלא יצטרכו משטרה, מי בכלל צריך משטרה, אנחנו חיים בחברה אידיאלית, וה-Defund the Police הזה הביא לכך ששוטרים רבים עזבו את המשטרה, שוטרים יודעים שכל ניסיון שלהם לאכוף את החוק עלול להיתקל בזה שהם ייתבעו והם יאבדו את הפנסיה ואת הבית ואת המשפחה,
שלא לדבר על זה שהפושעים מרגישים emboldened, כלומר יותר כאילו נתמכים על ידי המערכת. בקליפורניה, אתם הם יודעים, מרגישים שהתעוזה לא תעלה להם נכון, במחיר. והרבה יותר. פעם אני חייתי בארצות הברית 2.5 שנים, וכששוטר עצר אותך לבדוק ניירות או לבדוק אם אתה שתוי או משהו כזה, אתה לא העזת להוריד את הידיים מההגה. פתחת את החלון, שמת ככה את הידיים על ההגה, כן, וישבת בלי לזוז סנטימטר, כי השוטר בא עם אקדח. אני גם גרתי בטקסס, שם השוטרים הלכו עם הכובעי קאובוי ועם האקדח, ואתה ידעת שאם אתה רק תנסה לעשות תנועה, אז יכולים לירות בך, ואף אחד לא היה אומר להם כלום. היום זה לא ככה. היום שוטרים, כשהם עוצרים בן אדם, היום שמעתי את השיחה, את הרעיון של טראמפ עם ג'ו רוגן, שוטרים אסור להם לגשת עם נשק למכונית, ואז מכונית עם זכוכיות שחורות, נפתחת הדלת, יורים בשוטר, וזהו, ונגמר הסיפור. ושוטרים רבים מתים כתוצאה מזה. הציבור האמריקאי מאס בזה, וכששואלים אותם מה תעשי בנושא האינפלציה, מה שתעשי בנושא הפשע, אז התשובה הסטנדרטית שלה, I grew in a middle class family. זה מתחילה עם הסיפור האישי שלה, ואנשים אומרים, זה לא מעניין אותנו, אנחנו לא רוצים לשמוע את התשובות האלה, תגידי לנו מה תעשי. אומרים לך, איך את מגיבה לזה שהמחירים בארצות הברית עלו ב-40% מחירי המזון בתקופה שאתם נשיאים? אומרת, first of all, let me acknowledge, this is a problem. קודם כל אני מודה, זו בעיה. זה קשה מאוד היום להיות משפחה. ואני גדלתי במשפחה מידל קלאס, אני יודעת שזה בעיה. אבל היא לא אומרת מה תעשה, ובסוף הפתרון שלה זה לרדוף אחרי מפקיעי המחירים. זה בערך הצורה שניסו לעשות את זה ברוסיה הסובייטית, זה לא בדיוק עבד. כן, אז זה אנשים לא מגוחך, קונים את זה. ובאמריקה בפרט. אני אפנה את צופינו ומאזיננו לפרק של שומר סף עם בתיה אונגר סרגון, בעברית דרך אגב, היא דוברת עברית בתיה, על ספרה Second Class, המעמד השני או המעמד התחתון, שבו היא אומרת שהמפלגה הדמוקרטית פשוט הפנתה עורף לאנשים העובדים. זה נהייתה מפלגה של המשכילים, בעלי המקצועות החופשיים, בעלי העסקים הגדולים, ההייטקיסטים, הקורפרט ג'ובס, הווב דיזיינרס, כל האליטות החדשות של עידן האינטרנט, ואמריקאים פשוטים בעבודת כפיים לא מצליחים להחזיק את עצמם, to make ends meet, כמו שאומרים בארצות הברית, והספר הוא מרתק, הוא מלא אנשים עובדים בשתי משרות, והם לא יכולים להרשות לעצמם חופשה עם הילדים, פעם בשנה. אז משהו קרה בסיסי, ולכן לא מבינים את זה, כי בגלל הפוליטיקה של הזאת אומרים, אבל טראמפ הוא מיליארדר, כמו שקמלה האריס אומרת, אבל אני ממשפחה ממעמד בינוני, זה בכלל לא קשור, טראמפ זה, וזה, הטענה המרכזית של בתיה אונגר, שטראמפ הוא נציגו של מעמד הפועלים. עכשיו אני יודע מה יגידו לי כל מיני פה חסידי נעמה לזימי, אבל הוא מיליארדר, אז מה אם הוא מיליארדר? הוא בתור נשיא, הוא נאבק כנגד בריחת המשרות לסין. הדבר הזה, זה מה שמעמד הפועלים האמריקאי, שאיבד הרבה מכבודו ויכולתו להתפרנס היה רוצה. דבר נוסף, הפשע, במסגרת ההגירה הבלתי חוקית לארצות הברית, המספרים אומרים על עשרות אלפי פושעים מורשעים, רוצחים, אנסים, שנכנסו ממדינות שונות בדרום אמריקה, אנשים שאם היה להם וטינג כמו שצריך, הם מופיעים במרשמים של המדינות האלה, של פושעים, לא היו נותנים להם להיכנס, אבל הם נכנסו והם מסתובבים בכל ארצות הברית, כנופיות גדולות, פשוט עשו מעבר, רילוקיישן, לערים שלבות כמו ספרינגפילד אוהיו, או כמו אורורה בקולורדו, משתלטות על מבני דירות שגרו שם אנשים מן השורה, מגרשים אותם משם, והדברים האלה מוקרנים בטלוויזיה, והציבור מרגיש חסר אונים, הוא מרגיש שהממשל לא עושה שום דבר בנושא הזה. כשטראמפ מדבר על mass deportation, כן, שזה נשמע נורא, הוא אומר קודם כל, בואו נגרש את הפושעים מפה. אנחנו יודעים מי הפושעים, נעשה עליהם מצוד, נזרוק את כל הפושעים מהמדינה שלנו. זה מסר
שמדבר לאמריקני מהשורה, בין אם הוא דמוקרט ובין אם הוא רפובליקאי. מה החוזקה, מה הדברים היחידים שקמלה האריס מנסה למכור? נושא ההפלות, שהוא נושא שהוא רלוונטי לנשים בגיל מסוים. לא ניכנס לכל ההיבטים, גם פה יש הרבה מאוד פרופוגנדה פרוגרסיבית חסרת מעצורים לגבי מה בעצם היה בהחלטת בית המשפט העליון והאם זה נכון או לא נכון, אבל באמת לא ניגע בזה. אבל זה נושא שלכאורה להאריס יש איזשהו סוג של אדג' והיא מנסה למנף את זה. והדבר השני זה שטראמפ הוא פשיסט והיטלר והדמוקרטיה בסכנה, וזה כן. המסר השני, וזה ממישהי, כמו שאתה אומר, גדי, שלא נבחרה בכלל, כן, זה הרי שיא האבסורד ש... בסדר, אנחנו מכירים את זה שיאיר לפיד הוא בהפגנות בעד הדמוקרטיה, ואצלו כן. במפלגה אין כן. השם שלו ונגד, רשום בטאבו. זה אגב השם ונגד של הגבלת המפלגה. כהונה, ובעד הגבלת כהונה, כן. כן. המפלגה רשומה, לא כולם יודעים את זה, המפלגה נקראת יש עתיד בראשות יאיר לפיד, ככה היא רשומה ברשם המפלגות. מושי קוברסקי, תענוג היה לדבר איתך, עשינו לנו, אפשר לקרוא לזה מורה נבוכים לענייני הבחירות בארצות הברית, ומה יאחל לנו לסיום? שהפודקאסט הזה יתיישן טוב. אנחנו נדע את זה מהר מאוד. תודה רבה לך על השיחה הזאת, ערב טוב. תודה רבה, גדי.